הלו חברים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? הפעם זה לא שידור חי, למה אין פה אינטרנט? אבל אני אעלה את זה בערב, שימו לב, איזה חוף מדהים. אבל האמת... ומה אתם רואים פה? נכון, מלא מלא פינגווינים. תראו כמה פינגווינים יש. מטורף. כמובן שזה לא הפינגווינים, אותו סוג של אנטארקטיקה וכזה, אבל פינגווינים מגניבים, חמודים כאלה, חבל על הזמן. רגע, נראה לכם, יש פה כמה קרובים, רגע. מגניב, אה? בקיצר, אנחנו פה באיזה נקודה, איך קוראים לנקודה? שכחתי. קייפ פוינט. זה נקודה ש... בעיקרון, יש באמת פינגווינים, וגם זה נקודה פה קרובה לעניין של החיבור בין האוקיינוס ההודי לאוקיינוס האטלנטי. זה מין נקודה כזו שבה הם מתחברים. עלק מתחברים, כן? לא בדיוק מתחברים, אבל נגיד. אז נקודה מאוד יפה, תראו את אלה פה. איזה חמודים. בקיצור, אתם לא מבינים מה פינגווין פה אמר לי. אמר לי עוד 30 יום. אמרתי לו, מה? מה 30 יום? הוא אומר, עוד 30 יום, זה 4 ביולי. זה הגיע אפילו לדרום אפריקה. הייתם מאמינים? פינגווינים. אז רבותיי, עוד 30 יום, הכל הולך להשתנות. כל מה שחשבנו שבלתי אפשרי, הולך להשתנות ולהתקיים בענק. 30 יום. תתחילו לספור לאחור, אוקיי? למרות שכולנו כבר הרבה זמן סופרים לאחור. אז מהנקודה כמעט הכי דרומית בדרום אפריקה, ומתחיל לרדת גשם, שזה גם מגניב. אז אני אומר לכם, ומהפינגווינים, דש ממני ומהפינגווינים. יאללה, נתראה בסרטון הבא, ביי.